Né? Mas também. Só livro que vem na internet. A gente aplica também. שורת הלשון לרפואת הרב מרדכי, האם אסור לדבר לשון הרע על גוי? חידה, איפה כתוב בחפץ חיים שאסור לדבר לשון הרע על גוי? התשובה נכונה. זה לא כתוב. לכן אף אחד לא ידע. כלומר, מותר לשון הרע לגוי. שנאמר, לא תרכיל בעמך, והם לא עמך. אבל יש אמרו שגוי שגר בארץ, אסור לדבר על לשון הרע, כי הוא קצת עמך וכו'. הרי שהאחרונים אמרו, זה חידוש. נכון, יש הרבה הלכות. יש אמרו, מי ששומר שבעה מצוות בני נוח, לא ידבר. יש בזה סברה, אבל זה חידוש. יש אומרים, אסור לדבר לשון הרע על גוי, כי ממנו תבוא לדבר על ישראל. כמו שאומר מדרש תנחומה, שמלך אדום, פרשת חוקת, לא נתן לנו לעבור, היינו צריכים לעשות סיבוב, והיינו עייפים בדרך, אז דיברנו ביקורת ולשון הרע על אדום, ואחר כך כתוצאה מזה דיברנו לשון הרע, על הלחם הקלוטל ובאו הנחשים. כתוב נדרש לתחומה. אבל זה לא הלכה כפשוטה. איפה כתוב שדיברנו לשון הרע מזה על זה? זה דרוש, עליון, קדוש. אי אפשר ללמוד מזה הלכה. במיוחד שמה שדיברו לשון הרע על מלך אדום, זה היה מותר, נחשב מרושע, לא נותן לנו לעבור. אולי זה לא לתועלת, אני יודע, כן? אסור להזיק לגוי. אם אסור להזיק לגוי, ואסור להזיק לישראל, אז כל דין לשון הרע מיותר. כי הרי זה נכלל לא להזיק ליהודי. אלא זה גרמה. אני לא מזיק לא בידיים. אני מדבר מה כבר אסור כבר לדבר במדינה הזאת. ועקב זה, זה מזיק אותי, מזיק לו. וגם מה שאמרו, גר תושב, שבע משרות נוער, שמא ידבר על יהודי. יש אומרים, מדאורייתא אף אחד לא אומר, מדרבנן. יש אומרים לא, לא מדרבנן, אלא ראוי. סיכום, שלוש שיטות. מדרבנן לא לדבר, ראוי לא לדבר, מותר לדבר. כך סובר על כל פנים החפץ חיים שחזקה עליו, שהרי הוא אסף כאמיר גורנה, ואם היה דבר כזה, הוא היה מזכיר. כן? אם אתה מבייש אותו, אז זה דין אחר. זה דין שאסור לבייש. ואם אתה מדבר על יהודי מולו, אתה עובר גם על לשון הרע וגם על ביוש. אבל אם אתה מדבר מאחורי הגב שלו, אז זה לא נכלל שאסור לבייש. הלבנת פנים. והאם אסור לבייש גוי?
לא יודע. איפה זה כתוב? אגב, איפה כתוב בתורה ובמשנה ובגמרא שאסור להזיק לגוי? איפה זה כתוב? פשוט. זה לא כתוב. שאלה יותר קשה. איפה כתוב שאסור להזיק ליהודי? איפה זה כתוב בתורה? במשנה? בגמרא? אל תזיק ליהודי? אם אתה מזיק, אתה צריך לשלם. סימן שאסור להזיק. לא. אני מזיק ואני משלם. הדלת מקולקלת, אני רוצה לצאת, אני ממהר, נותן מכה בדלת, שובר את הדלת ומשלם. אני עשיר, לא אכפת לי. האם מותר לי להזיק? ואני אשלם, אני אשלם עד הגרוש האחרון. למה אני מזיק? יש לו חשבון למה להזיק. אז איפה כתוב בתורה שאסור להזיק ליהודי? תשובה. ואהבת לרעך כמוך. תלך, מכירים את הפסוק הזה? אבל לא כתוב על גוי ואהבת לרעך כמוך. אלא זה מידה טובה. אבל איפה כתוב שאסור להזיק? מידה טובה. אמרת בידך, מידות טובות. מה? אתה שואל, מה הקדוש ברוך הוא מזיק לגויים? עוד מעט לא יישאר אף גוי מכל הגויים האלה. ודאי הוא מזיק. ודאי אתה צודק, מידה רעה להזיק לגויים. אפילו כתוב שמפרנסים עניי גויים. אם אני אהיה ישראל, שנאמר, יש אומרים משום איבה, אבל הרמב״ם לא אומר משום איבה, הרמב״ם אומר משום, שכחתי, והלכת בדרכה במשהו כזה. משמע, שזו לא, רחמיו על כל מעשה, זה הפסוק שהרמב״ם מביא. רחמיו על כל מעשיו, זה הולך אפילו לבעלי חיים. קל וחומר על גויים. אם כן, זה לא חשש משום איבה, אלא זה דבר עצמי. מבקרים את החולים שלהם, קוברים את המתים שלהם. רחמיו על כל מעשיו. מצאנו פסוק. אבל לשון הרע זה גרמה, גם כלפי יהודים גרמה אתה לא צריך לשלם, חוץ מצחורות, יוצא מן הכלל, נוסע בעגלה, משפריץ לבנים, כן. להוציא שם רע זה, כי זה שקר, אסור לשקר, אסור לשקר גם על אבטיח, אבטיח הזה הוא כחול. אין איסור לשקר על אבטיח, כן, אבל אסור לומר שקרים. אסור להישבע אפילו, קל וחומר, על עמוד שהוא כיסא. אסור להיות לא מוסרי בכללי, לא? אסור להיות, אבל השאלה מה זה נקרא לא מוסרי? מה שאדם, אם האדם רוצה להשפיע רע, לא משנה על מישהו, על גוי, זה טוב? ואם אתה אכלת עוף, אתה חושב זה מוסרי? מסכן העוף. העוף הזה כבר לא ישיר. העוף הזה כבר לא יראה את השמש. תן לחיות לחיות. ולא חשבתי להשפיע רע, אתה יודע איך עוד. מתעלם. הוא מתעלם. ואתה לא יודע שהעוף הזה עכשיו הוא לא יאכל לרוץ בפמפה, העוף המסכן, בגלל המגעיל הזה, אלא העופות הם אוכלים אחד את השני, והם אוכלים כל מיני בעלי חיים,
אז גם אני יכול לאכול אותם. כלומר, אצל העוף, זו אמת מידה התנהגותית. אני יכול לבעוט בעוף? לא, אני לא יכול להגיד את זה. כי זה סתם. נו, גם נגיד השואר זה סתם. אבל זה גרם. זה סתם. לא יודע. תראו איזה אומני. לך, לך, נרשם בשלום עכשיו, ולך, לך. שזה לא ראוי, כולם מסכימים. ובאמת, כל הדורות, אני עשינו חסדים לגויים, ופרנסנו אותם, ונסענו פוגרומים. ואנחנו המשכנו. האם אפשר לדבר לשון הרע על ארוסתו? זה מעביר אותנו לנושא הבא. איפה החתן יש? הנה החתן. אם הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה איש לחוד ואישה לחוד? הוא לא יכול לעשות איש אישה, אישה איש אש. חוסך נישואים. הוא עושה ככה, ככה. אספר לאשתך. חוסך נישואים, חוסר בלבול מוח, חוסך לחפש, אז איך יהיו ילדים? באמת, אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול לסדר שזכר לבד, איש לבד, יהיו לו ילדים. זה בעיה. יש אפילו בעלי חיים שהם גם זכר, גם נקבה, וחלק זכר, חלק זונות, מתרתן עם חלק נקבה. מה, יד השם תגסר? אלא הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה איש לחוד ואישה לחוד. והם שונים ומשלימים. כתיאוריה הידועה של המהר"ל, בספר דרך חיים בהתחלה, הדברים המתנגדים והמשלימים. יעקב, יצחק אבינו צדיק נסתר. רבקה אמנו צדיק נגלה, יעקב אבינו שלם, עזר כנגדו, כולם יודעים, זכה זה, זכה עזר לא זכה כנגדו, אבל מה הפשט? נציב בזה שהיא כנגדו היא עזר, אבל אם היא יס מן, מס וומן, כל דבר, אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, אז מה היא מועילה? אף על פי שיש לי סיפור ילדים. האישה שאומרת לבעלה, על כל דבר אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק. טוב, הוא לא נורמלי, אז היא באה לקראתו. הוא רוצה תמיד להיות צודק. אבל הם לא מסכימים. אז הם משלימים אחד את השני. שאלה. האם עדיף להתחתן עם אישה דומה? או עם אישה שונה. האם להתחתן עם אישה מאותו זרם ביד, כי יש זרמים, חרדים, דתיים, דתיים לאומיים, חצי לאומיים, ישיבה כזאת, ישיבה כזאת, ובכל ישיבה, השיעור הזה, השיעור הזה, שונה או דומה. מחלוקת בין בפסיכולוגיה. ניסויים בתוך הקבוצה או מחוץ לקבוצה. אנדוגמי לפנים, אקזוגמי בחוץ. תתחתן מה שאתה רוצה. העיקר שתתחתן. אבל אנחנו אומרים, תלך באמצע. קצת אקזוגמי, קצת אנדוגמי. אתה נפגש עם בחורה, תביא לי תעודה, כמה אחוז את אנדוגמית, כמה אנדוגמית. בינתיים תתרבן עם מישהו אחר ותביל במוח. אז ככה יש גם העשרה, וגם לא רבים יותר מדי. משהו באמצע.
לא, לא לשים, אבל אם זה ממש ממש שונה, אי אפשר. זה הבחור הזה שעלה אתמול ממרוקו, והוא רגיל לזה שאישה היא נשלטת על ידו. אבל התרתן עם בחורה אמריקאית, חופשית, בת חורין. מתרתנים, ושבע ברכות, ושבעים למשתה, היא אומרת לו, אני הולכת. לאן את הולכת? אישה בבית. אני הולכת עם חברות לכל נוע, את נשארת בבית. נשארת בבית. כך לקרוא גט. הם יותר מדי שונים. ולכן, זה לא ילד. אבל לא יכולים לחפש בדיוק, בדיוק, בדיוק אותו דבר. לא, אפשר לחפש. אבל לא יתחתנו לעולם. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיו שונים. ואז הם משלימים, והילד הוא רחב. אדם עומד צמוד שתי הרגליים, הוא לא יציב. מרחיב, הוא יציב. ההורים, הם, יש מרחק ביניהם. הילד יציב. גם מבחינה רפואית זה ככה. אם מתרתנים כל הזמן בתוך המשפחה, בתוך המשפחה, בתוך המשפחה, אז הולכות מחלות תורשתיות. זה לא אומר שאסור להתחתן עם בדודה שלו, אבל אם מתרתנים כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, מחלות תורשתיות. אותו דבר מבחינה רוחנית. אז, וזה כמו המבט. כל עין רואה דבר אחר. כשיהיה לכם זמן, תעשו ניסוי. עין הזאת, עין הזאת, עין הזאת, עין הזאת. לא אותו דבר. אינטגרציה סנסורית, חושית, העין, שתי העיניים במוח, מורכבות, ונותנות תמונה מורכבת עם עומק. מסתכל בעין אחת, אין עומק. הכל שטוח. מה שאתה רואה עומק, זה בגלל הרגל. אבל אם יפעילו לך משהו כזה, אתה לא יודע מה קדימה מאחורה. ההורים שונים, יוצר עומק. אם יש אינטגרציה סנסורית, אם אין אינטגרציה סנסורית, למי זה קורה? שיקור. כל העין רואה משהו אחר, הוא רואה כפול. אתה לא רוצה לראות כפול? תשים יד על העין, הוא רואה כפול. זה דווקא נחמד. יושבים 10 אנשים, רואה כפול, כל אחד בתוך השני, כלל ישראל. הם מעורבבים אחד בשני. וכן, ככה הקדוש ברוך הוא רצה. מזל טוב לחתן הנחמד, האנדוגמי, או אקזוגמי, אין נפקמינה, אין נפקמינוגמי. נגיד דבר תורה.